תל אביב. כל הקולות, זהו מגיע, והכדור בפנים, ומכבי תל אביב מנצחת במשחק הזה. יש זמן לזריקה אחת, זלוטיקמן זורק, והכדור בפנים, והפועל תל אביב מנצחת, 96-95. ערב טוב לכם, חל הספורט ליד אליהו, הדרבי הגדול של תל אביב, משחק שלישי ומכריע, והתוצאה עכשיו 2-1 לזכות מכבי תל אביב. 2-1, סל של מוטי דניאל למכבי תל אביב, נקודה אחת מן הקו לקארל אמוס. קווין מגיע עם עבירה אחת וכדור חוזר אחד, לבן מרסר עם כדור חוזר, וזה סיפור המשחק עד עכשיו, כאשר חלפה בדיוק דקה מן הפתיחה. לא כן ברלו, בניסיון קצר מדי, טאונס על הכדור החוזר. אי אפשר להבטיח לכם 78-76, אי אפשר להבטיח לכם 96-95, אבל חוץ מזה, הכל. 10,000 איש כאן ביד אליהו, רואים עכשיו את קארל אמוס קולע סל שדה ראשון. 3-2 להפועל תל אביב, החמישיות. מוטי דניאל בחמישייה של מכבי תל אביב, כאשר ווילי סימס מרכז, קווין מגיע יחד איתו, קן ברלו ודורון ג'אמצ'י. הפועל תל אביב בחמישייה הרגילה, פרישמן מרכז, חיים זוטיקמן איתו, וינטל טאונס, קארל אמוס ולבן מרסר. חיים זוטיקמן לשלוש נקודות, לבן מרסר אחרי כדור חוזר של אמוס. ווילי סימס ראשון על הכדור וגם מעבירה של קארל אמוס. הרם אליניאק במשחק הראשון בין שתי הקבוצות הללו, דיברנו על העייפות של הפועל תל אביב לאחר המאבק הקשה עם הפועל חולון, בינתיים נוספו עוד שני משחקים, עד כמה העייפות המצטברת גדולה עכשיו אצל שחקני הפועל תל אביב אחרי המנוחה הגדולה של מכבי. זאת שאלה שכמובן צריך להפנות אליהם, את הכאבים ברגליים הם מרגישים, אבל בעיקר העניין משמעותי אצל לבן מרסר, שהוא החוסם העיקרי של הפועל תל אביב תחת הסל. המשחק של הפועל בהגנה בנוי עליו, הוא לא מוחלף, אפילו במצב של 25 נקודות יתרון נגד הפועל חולון הוא המשיך לשחק, לעומת קווין מגי שזוכה להרבה דקות מנוחה, 11 דקות רק במשחק האחרון. קארל אמוס בינתיים עם 5 נקודות לאחר מסירה של עמוס פרישמן. הפועל תל אביב בנקודה של יתרון 5-4. לשלוש נקודות סימס, כן? ווילי סימס, הכוכב של המשחק הראשון, 24 נקודות היו לו במשחק הפתיחה של הסדרה הזו, 6 נקודות בלבד במשחק השני. קארל אמוס מקבל את הכדור בפנים, מחטיא אותו, ואמוס מסיים. זהו כדור חוזר חשוב מאוד לאמוס, יש לו 7 נקודות, ודווקא האיש שלא מטיב לקלוע, והפועל תל אביב מסיים בפתיחת המשחק הזה את ההתקפות, הפועל תל אביב משחקת פנימה על הגבוהים. דניאל עכשיו, לבב ושמאל, והכדור טוב. לא משה ויינקרנץ, מאמן הפועל תל אביב, מוטי דניאל עם סל שני, 9-7 מכבי תל אביב. ניסה יפה מאוד של פרישמן. שוויון. טאפ סימס, והעבירה הראשונה של פרישמן. אריה, משהו על ההגנות. כן, המשחק נפתח באחוז קליעה גבוה מאוד, 9-9 לאחר פחות מ-4 דקות, זה קצב מסחרר. זה בעיקר עקב העובדה שרוב המשחק הולך פנימה, כאשר מכבי תל אביב מזניחה את השמירה על אמוס, והיא שילמה איזה מחיר כבד עד עכשיו, 7 נקודות זה הרבה מעבר למוצא שלו. אנחנו רואים גם את ברלו וגם מגיעים, משחקים עליהם בפנים, וזה המשחק הנכון, כך צריך לפתוח משחק.
בדיוק 4 דקות חלפו, עכשיו מן הפתיחה, מכבי תל אביב בסל יתרון. זוהי עבירה של השחקן התוקף, קארל אמוס. עבירה שנייה לאמוס. עבירה אחת לדניאל, עבירה אחת למגי, שתיים לאמוס, אחת לפרישמן. אלה בינתיים עם המנורות על הלוח כאן ביד אליהו. קינטן טאונס שומר על ג'אמצ'י. פרישמן על סימס כמובן, זלוטיקמן על דניאל. מגי, עולה על השלוש. מחזה די נדיר, אבל השנה ראינו אותו יותר מפעם אחת. זה נכון, השומר שמגיע הוא לבן מרסר שלא יוצא איתו החוצה, וזו פעולה מעניינת להוציא את מרסר לזריקה של שלוש. עכשיו טאונס. זה חוזר של מרסר. אין סל, זה עדיף. פסקמן שלוקח משה ויינקרנץ, כאשר קלפו 5 דקות פחות 13 שניות מן הפתיחה. ב-19-9 ייקח בפסק הזמן הראשון, אריה בניניה. רלף קליין ניהל את שני המשחקים הראשונים של מכבי בצורה מעניינת ביותר. בכל משחק היו לו שינויים וחידושים שלא היו במשחק הקודם. גם הפעם הוא הפתיע כשעלה עם מוטי דניאל, מחליף קבוע כשחקן חמישייה, והוא כבר את שלא עשה בשני סלים. לחיים זלוטיקמן יש בעיה קצת להתמודד עם הכוח והמסה של מוטי דניאל. 14-9 למכבי תל אביב. סימס בדיוק 5 דקות מפתיחת המשחק, 2 נקודות. 16-9 קינטן טאונס. פרישמן מוציא החוצה לאמוס. עוד חסימה נטייה של ברלו. אבל סימס חותך טוב מאוד, נותן את האסיס שלו, מסירה יפהפייה, מגיע לכדור, חוזר בהתקפה, ועבירה של מרסר. שריקה של השופט ראובן לירובניק. שני השופטים במשחק הערב הם שניים מבחירי השופטים שלנו, כל אחד מהם שפט דרבי אחד בסדרה הזו, טוד וורניק במשחק הראשון, רובן בירובניק במשחק השני, שניהם הערב יחד. הערב יש כאן חידוש בסדרה, הפועל תל אביב הייתה זו שפתחה את כל המשחקים, גם את המשחקים מול חולון, ביתרון של 10-15 נקודות, הערב הפתיחה היא של מכבי, ועמוס פרישמן שספג מכה בפנים, ירד לנוח, מחליף אותו ג'ון דנזל מספר 7. וזה אומר שחיים זלוטיקמן ינהל עכשיו את משחק ההתקפה של קבוצתו. כדור חוזר של לבן מרסר. 17-9, מכבי תל אביב. פנזל. טאונס. ניסה טובה של טאונס דרך קו הבסיס. אלה השתיים הראשונות שלו הערב, קינטן טאונס 20 ו-23 בשני המשחקים הקודמים. סימס עכשיו, ולבן מרסר עושה את הדבר שהוא עושה הכי טוב בליגה שלנו. שוב 30 שניות לזכותה של מכבי תל אביב בהתקפה. תראו את העלייה של לבן לחסימה טובה. דמצ'י הייתה זריקה ממצב קשה מדי. 17-11, דנזל. אמוס בפנים. נכנס כדור לדנזל, מסירה יפה מאוד, ועבירה של דון ג'אמצ'י. עבירה ראשונה. אם דיברנו על הגנות, אי אפשר שלא להזכיר את חיים זלוטיקמן שקלה 30 נקודות במשחק האחרון ועד עכשיו לא קלה אפילו נקודה אחת. בנושא הזה, מכבי תל אביב עדיין 7 דקות ולא סל של זלוטיקמן. דנזל על הקו. נקודת הבכורה שלו במשחק הערב.
נתן דלזל עם 3 בראשון, 10 בשני. 17-12. עדיין בתחום 7 הדקות הראשונות של המשחק. 4 למכבי תל אביב. הם עושים ברלו. דלזל. עבירה ראשונה. על סימס. תגיע. עכשיו ארוך מדי, כדור חוזר טאונס. אמוס, אם מגיע, מציל הכדור לדלזל. סל סגר ראשון לדלזל. ובסך הכל 2 למכבי תל אביב, והחילוף שעשה משה ונקרנץ מפתיע קצת את קליין. 17-15, 7 דקות מן הפתיחה, זהו דניאל. נכניס פנימה כדור נמוך. מספיק טוב בשביל מגיע לעשות מזה סל. 19-15. הפתעה של טאמס. לא ג'אמצ'י. גם ההמשך לא מצליח. וחיים זוטיקמן מביא את הפועל תל אביב לשלושה מול אחד. זוהי עבירה וסל של דלזל. עבירה לסימס. ריצה טובה מאוד של ג'ונתן דלזל. סל ראשון מהתקפה מתפרצת, חיים זוטיקמן הצליח להפוך את החטיפה הזאת, משך אליו את סימס, שלא נותרה לו ברירה אלא לנסות למשוך עבירה, לרוע מזלו גם הכדור חדר, וזה יכול להיות משחק של 3 נקודות של ג'ונתן דלזל, שבלי שום ספק כניסתו למשחק הייתה אמנם עקב פציעה של פרישמן, אבל חוללה מהפך. כמו שראיתים על המגרש, מיקי ברקוביץ' מספר 9, במקום דורון ג'אמצ'י. דלזל עם 6 נקודות בינתיים, הנה הרגע שנכנס, הנה השביעית. דורון ג'אמצ'י בלי נקודה אחת. 19-18, מכבי תל אביב עדיין ביתרון. 12 דקות ו-20 שניות נותרו להפסקה. בשעה 9 נעבור לאולפן מבט ונשוב בשידור ישיר לסיומו של המשחק הזה, משחק ההכרעה על האליפות. דלזל ראשון. דריקה פרועה קצת של חיים זלוטיקמן. בן ברלוב משחק טוב בדקה הזו, וברקוביץ' למתפרצת שלו. והעבירה, לא, סל. סל. הנה גולטנדינג, עדיפה לא חוקית. ולמיקי ברקוביץ' יש סל אחד, 21-18. אבל מרסל לניטור. שתי נקודות הבכורה של לבן, 21-20. דלזל עושה עבירה שנייה. עמוס פרישמן יחזור בקרוב לשחק. 11 דקות וחצי להפסקה. ברלו מבחוץ. נכניס, 3 נקודות של קן ברלו. עשרים וארבע, עשרים, ומכבי תל אביב. עכשיו דניאל על טאונס. ברקוביץ' עם דלזל. זה עבירה של מיקי. והנה עורך ונקרנץ את החילוף. מכניס את פרישמן. במשחק כזה אין סנטימנטים. חיים זלוטיקמן נתן בזמן האחרון משחקים גדולים, עד עכשיו ללא נקודה. ועמוס פרישמן הוא הרכז הקבוע, הוא נכנס לנהל את המשחק. נכנס קצת לברקוביץ', עכשיו לבן מרסר. לבן היה בלחץ, תעשה את המעשה הנכון. 4 נקודות ללבן מרסר, 10 דקות ו-50 שניות לסיום המחצית, 24-22. ברקוביץ' ישמע על ידי פרישמן. קווים נגיד. נתת לו את הכדור, הוא הולך אל הסל.
ומחתי קווין מגיע לחכה לשריקה שלא באה, וזהו טאונס כל הדרך, מחתי גם כן, ועכשיו טאונס מחוץ למגרש על הפרקט. ברלו אין עבירה, פרישמן עם הכדור. עכשיו סל ועבירה, וגם כאן העבירה היא של השחקן המגן, וזהו מוטי דניאל. למוטי דניאל זו עבירה שנייה. נכון, להפועל תל אביב יש התקפה מתפרצת מצוינת בימים, לא נגיד שעברו, אבל בשנים האחרונות זו הייתה קבוצה איטית. הפעם יש לה שחקנים שמסוגלים גם לגמור, כמו ג'ונתן דזל כרגע, שחקן עם כוח. הייתה כאן עבירה גבולית, השופט החליט עבירה לשחקן המגן, עוד זריקה לדלזל, יש לה שלושה שחקנים שכל אחד מהם גם יכול להוביל את הכדור, זהו דלזל, פרישמן וטאונס, כאשר זלוטיקמן המגרש כמובן גם הוא, הם כל אחד מהם גם יכול לגמור וגם להוביל את התקפה מתפרצת, וזה יתרון גדול כשיש לך ריבאונדר כלבן מרסר. ותהיה עכשיו הזדמנות להפועל תל אביב לעלות ליתרון 10 דקות ו-16 לסיום המחצית. דלזל והפועל תל אביב ביתרון של נקודה 25-24. 10 לדלזל, והוא הקלה המצטיין של הפועל תל אביב. שחקן שלא יבריק בסדרה הזו, אולי זה הערב שלו, לפחות הפתיחה שלו מצוינת. סימס מקפיץ, מקפיץ את כולם, ומחתי, וזהו טאונס על הכדור. דבר מעשה בפנים מול מגי. 27-24, וזה מקפיץ את קליין כמובן מן הספסל, ומוריד את מכבי תל אביב לפסק זמן ראשון שלה. לכן המאמנים לא כל כך רוצים את המיקרופונים שלנו לידם. אריה מליגה. אוי, כמה שאני לא מקנה ברלף ובמושה לוויינקרנץ עכשיו, אבל כמה שאני אקנה באחד מהם בעוד שעה וחצי. הניהול משחק שלהם הוא בהחלט ראוי לצלש. הם מחליפים הרבה שחקנים, בעיקר המורד והמורים הדברים לגבי רלף קליין. במשחק הקודם הוא שילב 9 שחקנים כבר במחצית הראשונה. בסופו של דבר, אם העייפות תהיה פקטור משמעותי במשחק הזה, היתרון הוא ברור לצד מכבי. הרבה שחקנים נכנסים. הפועל תל אביב בדקות האחרונות מגיעה לזריקות שהיא רוצה. לבן מסר מקבל את הכדור בפנים. יש התקפות מתפרצות. ההתקפה של מכבי בנויה יותר מדי על מבצעים אישיים של ווילי סימס. 27-24 להפועל תל אביב, 9 דקות 45 לסיום המחצית הראשונה, 12 דקות בערך לפני מבט לחדשות. דניאל, לאחר פתיחה טובה דניאל לא מצליח לבוא לידי ביטוי בהתקפה. אולי עכשיו? כן, נמצא יפה מאוד, כניסה טובה של מוטי דניאל. סל שלישי. 9:20 להפסקה. סימס לוחץ על דלזל עכשיו, סמוך סמוך. פרישמן, הכדור בפנים וגם עבירה. עבירה של ברקוביץ'. יש כאן הרבה סלים בחדירה לסל, ראינו קודם את מוטי דניאל ועכשיו את עמוס פרישמן. זה בהחלט חידוש בכדורסל הישראלי, שבעיקר היה מבוסס על שחקני חוץ שעומדים וזורקים מבחוץ, ושחקני פנים שמשחקים רק בפנים. ראינו את מגי שיצא בתחילה לזריקה מבחוץ, וכאן אנחנו רואים שחקני חוץ שכל הזמן חודרים לסל, וזה בהחלט מכניס ממד נוסף למשחק. זו עדיפה חוקית כאשר הכדור קופץ על הטבעת, כן ברלו, ועכשיו סימס. ברלו. ואם כן ברלו התחיל את ההתקפה הזו, הוא גם מסיים אותה ונותן למכבי תל אביב 28 נקודות, עכשיו הוא ל-29 של הפועל. ‫8:45 להפסקה, דלזל עם סימס. ‫אמוס. ‫אמוס התחיל כמו מטוס סילון את המשחק שלו, ‫ועכשיו לא רואים אותו בהתקפה. ‫הוא אומר שקווין מגי עושה עליו עבודה ‫קצת יותר טובה עכשיו. ‫פרישמן. ‫מרגיש טוב פרישמן ותראו למה. ‫31-28. עבירה של פרישמן על ברקוביץ', והעבירה הזו מסמנת את כניסתו של דון ג'אמצ'י למשחק.
או דנקי במקום מיקי ברקוביץ', ברקוביץ' עם סל אחד, דנקי בלי סל. 8 דקות 16, הפועל תל אביב עם 31 מול 28. ברקוביץ' על הספסל, 7 עבירות קבוצתיות למכבי תל אביב. גם זלוטיקמן יחזור בקרוב לשחק. גם זלוטיקמן כמו ג'אמצ'י עדיין בלי כדור בחישוק. אורקן ברלו עם 9 נקודות עכשיו. 31-30. בדיוק 8 דקות להפסקה. עכשיו דורון ג'אמצ'י על עמוס פרישמן, מה שראינו במשחק הראשון. ואבי רובניק שורק לעבירה של מספר 4 סימס. ולווילי סימס שתי עבירות, כמו לדניאל ומיקי ברקוביץ'. לוטיקמן עדיין מחכה בתורו להיכנס למשחק. לוטיקמן יחליף את פרישמן במידה והוא יקלע את שתי הזריקות. אני חייב לציין שאם דיברנו על שינוי סגנון משחק, עמוס פרישמן הוא אחד השחקנים הזורק הוא דלזל, ולכן החילוף הזה כן התבצע. אז לא תקמה במגרש, פרישמן לספסל. רשימו 2-30, 7 דקות 51. דלזל. דלזל מדייק הערב, גם מקו העונשין, יש לו 12 נקודות עכשיו. 7 דקות 45 להפסקה, 33-30 הפועל תל אביב. דניאל עם טאונס. מגיע בפנים. מגיע חודר בתפר בין לבן מרסה וניתן טאונס. והפועל תל אביב בנקודה אחת יתרון, 7 דקות 22 לסיומה של המחצית הזאת. אמוס חופשי לזריקה מבחוץ, מכבי נותנת לו לזרוק, כי אמוס לא ידוע באחוזים גבוהים מדי מן הטווח הזה. טוב, סימס משחק עכשיו הרבה יותר שקול מאשר בפתיחה. כן, ברלו עולה לבב טוב, איזה תשובה יש לבנקנץ בשביל ברלו, 11 נקודות שלו. 34-33, היתרון של מכבי תל אביב. ויינקרץ מרים מן הספסל לקלאסו. טאונס, הסל שלו. זה רק סל שני לניתן טאונס. שחקן חיזוק שממנו אתה מצפה ליותר במחצית ראשונה. לא תקמן מקבל תדריך מויינקרץ. 6 דקות וחצי נותרו להפסקה. עבוד כדור של קן ברלו. ועכשיו הפועל תעשה חילוף כפול. זלוטיקמן ולאסוף. יורדים פרישמן וקארל אמוס אל הספסל. קארל אמוס בהחלט הפתיע בהתקפה, הוא קלע 7 נקודות, זה הרבה מעל הממוצע שלו, אבל אם הוא איבד את הביטחון בזריקה והוא לא מצליח להחזיק את ברלו, אין שום סיבה שלאסוף להחליף אותו. לאסוף זה שחקן שכבר בשנה שעברה הכריע אליפויות, אבל הפעם הוא בצד האדום. זלוטיקמן. לא מרוכז, חיים זלוטיקמן. זהו דניאל שמסיים כמו שצריך גם בעבירה. 8 לדניאל. ולבן מרסר עושה את העבירה השנייה שלו. 6 דקות 12 על השעון. יש הרבה כוח למוטי דניאל. כמו שארי אמר קודם, יש לו מסה. כאן אתלטי מאוד. בארצות הברית בכלל לא הזיקה לו מסתבר. תל אביב בשתי נקודות יתרון, 37-35. טאונס? מרסר מול שניים עכשיו. לא הוציא את הכדור ולסוף לא הצליח להגיע.
מסיים בדקות טובות עכשיו 39-35. הרי דובר הרבה במשך השבוע האחרון על העובדה שכאשר נעשה דאבל אפ על לבן מרסר, הוא ממשיך בכל זאת בדרך אל הסל במקום להוציא אל האיש החופשי. מדוע? זה נכון, זאת טעות שלו, הוא לא יודע לנצל את העובדה שהוא מושך אליו שניים ולפעמים שלושה שחקנים, וכשאנחנו רואים משחקי NBA ורואים את לארי ברד למשל יודע לנצל את הדאבל אפ הזה כדי לשחרר שחקן אחר, זה ההבדל הגדול שעושה שחקן לגדול באמת. בינתיים אחד הסיפורים העצובים של הפועל תל אביב במחצית הזאת, כאשר ויינקרנט מסמן פסק זמן וגם מקבל אותו, אחד הסיפורים המעניינים הוא לינטון טאונס שזורק ממצבים בלתי אפשריים ומגיע בסך הכל בשלב הזה של המשחק 5 דקות 21 לסיום המחצית ל-4 נקודות. ובכן אנחנו מדברים על קבוצת הפועל תל אביב שכרגע נראית בתמונה, התופעה חוזרת גם בהפועל וגם במכבי תל אביב. רבותיי, זה הערב משחק של מחליפים, כל הכוכבים הגדולים הם הפעם מתחת לרמתם, מדובר על מרסר, מדובר על זלוטיקמן שהיה כוכב המשחקים האחרונים שהיום הוא ממש חלש, מדובר על טאונס שלא מגיע לזריקה. הכוכבים האמיתיים היום הם קארל אמוס, מוטי דניאל, דורון ג'אמשי גם עד עכשיו היה חלש. יש לנו כאן למעשה משחק של מחליפים, דלזל שנכנס והוא הרבה יותר טוב מהשחקנים הפותחים, וקבוצה שאין לה ספסל מוטב שלא תעלה בכלל לסדרה שכזאת. אני רוצה להזכיר לכם שוב שאחרי מבט החדשות נהיה איתכם בשידור המחצית השנייה לקראת סיומו של המשחק הזה. ובינתיים הכל מתנהל לפי התסריט, יש פה משחק צמוד ושקול, ואם יימשך כך הכרעה תיפול לקראת סיום. דניאל מחטיא בפעם הראשונה הערב, כן ברלו לוקח כדור חוזר חשוב מאוד ותהיה לו עוד הזדמנות עכשיו בחדירה לסוף, קשה קשה ובסופו של דבר סל. 15 למספר 15 למכבי תל אביב, 41-35, 4 דקות ו-50. לוטיקמן, 41-35, דלזל לסוף חופשי לזריקה, וכאשר אתה יודע לנצל את לסוף הוא מחזיר לך מיד שתיים ראשונות. באים לאחר 37, כדור חוץ למכבי תל אביב, 17 שניות על שעון הזריקות. אמוס יחזור. לבן מרסה יורד אל הספסל, קארל אמוס עולה. פעם ראשונה בששת המשחקים האחרונים שלבן מרסר מקבל אפילו דקה אחת. ציינתי קודם 25 הפרש היה היתרון של הפועל תל אביב על הפועל חולון, ואפילו אז לבן מרסר לא קיבל דקה אחת. הפעם משה ויינקרץ מבין שסוף המשחק, זאת אומרת הכרעה, תהיה כנראה קרובה לסיום, ומרסר חייב לנוח כמה דקות. דניאל, הנקודה העשירית של מוטי דניאל במחצית טובה. כדור חוזר של קארל אמוס. אמוס הכניס את דלזל פנימה. זו עבירה על דלזל. ב-4 דקות 17 לסיום המחצית הראשונה, 42-37 למכבי תל אביב, ואנחנו מחזירים את השידור לאולפן בירושלים, רם ליד אליהו. 59 מכבי תל אביב, 54 הפועל תל אביב, לאחר יתרון בנקודה למכבי תל אביב במחצית, היא פותחת במחצית השנייה בקצב טוב מאוד, הפועל תל אביב מגמגמת קצת. הכדור של מכבי תל אביב להתקפה. מיקי ברקוביץ' על המגרש, מטיב לשחק יחד עם מולי סינס שחזר עכשיו פנימה, הוא מעלה את מכבי ל-61-54, היתרון הגדול ביותר שהיה לה. היה מליניאק, משהו על סיום המחצית הראשונה או פתיחתה של השנייה? סיום המחצית הראשונה הייתה שונה לחלוטין ממה שאתם רואים כרגע. הפועל תל אביב חזרה למשחק, בעיקר תודות למחליף הווי לסוף ששיתף פעולה מצוין עם לבן מרסר. הפועל תל אביב פתחה את המחצית הזאת כפי שהיא פתחה את המשחק חלש, והיא נתנה למכבי תל אביב לברוח לשבע נקודות. אין לה תשובה לחדירה של סימס, אין לה תשובה לכוח של מגיב וברלו תחת הסל. מוטי דניאל עושה את העבירה השלישית שלו, מצטרף לברקוביץ' וג'אמצ'י עם שלוש עבירות.
והפועל תל אביב לבן מרסר עם שלוש עבירות, וזה משמעותי. לא טיפה מרכז. וטאונס ממשיך בסורו, כמו במחצית הראשונה. הכדור של מכבי תל אביב. ויינקרנץ ממהר לבקש פסק זמן, הוא מקבל אותו. עברו בסך הכל שלוש דקות ושנייה אחת לפתיחת המחצית השנייה, הקהל של מכבי תל אביב חוגג. אתם רואים את פסקי הזמן, כי המצלמות שלנו יכולות להתקרב, כמו במחצית הראשונה, אי אפשר להיכנס עם מיקרופון, ואם אתם קוראים שפתיים, מצבכם טוב. ההתקפה של הפועל תל אביב בנויה על לבן מרסר, כשהכדור אצלו הוא מושך אליו שחקנים, הפעם הוא ידע להשאיר לטאונס, רק שטאונס לא ידע לגמור את זה בסל. תופעה מאוד מעניינת, החמישייה הפותחת של מכבי תל אביב קלה 51 מתוך 53 הנקודות של המחצית הראשונה, לעומת 25 נקודות בלבד של החמישייה של הפועל. לעומת זאת, לסוף הדנצל שהחליפו בהפועל קלו 27 מתוך 52 הנקודות, לעומת 2 בלבד של ברקוביץ', משמע החמישייה השנייה, המחליפים של הפועל, מנהלים כאן את הקרב מול החמישייה של מכבי. וזהו, מגיעים מבחוץ. קווין מגיע במשחק מצוין עם 18 נקודות עכשיו. 4 יש לו במחצית הזו. עבירה של קווין מגיע על זלוט תקמן. זו עבירה שנייה למגיע. הנה זלוט תקמן מנסה להיכנס. קשה לראות מהזווית הזאת השופט, אבל כפי שאתם רואים עומד ממש קרוב לאירוע, והוא ראה את מגיע אולי זז כלפי זלוטיקמן, הוא לא עמד, תפס את העמדה. אני חייב לציין שהשופטים היום הם מצוינים, כמו שהיו בכל משחקי הסדרה הזאת, והם פשוט מהווים ציון עוד של כבוד לשיפוט בארץ, שעומד באמת בסדרה פיזית, אגרסיבית וקשה. גבירותיי ורבותיי, זהו רגע היסטורי במשחק הערב, חיים זלוטיקמן קלה את הנקודה הראשונה. וזה איש שקלה 30 נקודות במשחק הניצחון ברוסישקין. הנה גם השנייה, והפועל תל אביב מגיע ל-56 מול 63. על ספסל המחליפים לידינו נמצא הווי לסוף, שיחזור לשחק. סימס נכנס ועבירה עליו. שני השופטים שלקו, וורניק מסמן עבירה של טאונס, וניתן טאונס זו עבירה שלישית. הקרוז מודיע עבירה שנייה, אבל על הלוח, כן, עבירה שנייה, אומנם, עבירה שנייה. על המגרש, הווי לסוף, סימס בינתיים עם 10 נקודות. הווי לסוף, אגב, קלה 8 במחצית הראשונה. סימס מביא את מכבי ל-9 נקודות יתרון, 3 דקות וחצי לפתיחת המחצית. לא תקמן מול ברקוביץ'. אין עבירה, זלוטיקמן זורק, וקולע, סל שדה ראשון. מתחמם את היד לחיים זלוטיקמן. 95-59, עדיין בתוך 4 דקות הראשונות של המחצית הזו. ברקוביץ' נותן את האסיסט. ברלו לא מצליח לגמור את זה. טלזל מגיע אל הכדור, כמעט דורס את ויינקרנץ, חוץ למכבי. החלפת הגנה של משה ויינקרנץ, טלזל לא הצליח להסתדר עם החדירה של סימס, כרגע שומר עליו טאונס. דניאל מול דלזל. ברלו, לבן מרסר. איזה פיסה. כן ברלו, שני נקודות ראשונות. במחצית הזו, בסך הכל 20 עכשיו. 67-59. זאת תקפון מאבד את הכדור. ברקוביץ' עובר את דלזל. וזהו סל של מיקי ברקוביץ', ובסך הכל 8 למיקי. היו לו 7 במשחק הראשון, 8 בשני. הקהל אוהב אותו. 99-59. פתרון של 10 נקודות עדיין לא היה במשחק הזה. הפועל תל אביב בפיגור גדול. לסוף. פנימה ללבן מול קן ברלו. הסתדר איתו.
שתי נקודות ראשונות למרסר במחצית, 10 בסך הכל, 14 דקות ו-50 לסיום. זוהי עבירה של זלוטיקמן. שקה של וירובניק. זלוטיקמן זו עבירה שנייה. 3 עבירות לפרישמן, 3 למרסר, 2 לטאונס, 2 לזלוטיקמן, 2 לאימוס, 2 לדלזל. והלוח של הפועל תל אביב מתחיל להיות מואר יותר ויותר. סימס מול טאונס. קווין מגיע. קווין מגיע עשה בית ספר עכשיו לשני שחקנים, גם ללאסוף, גם למרסר. ועכשיו 20 למגיע. 71-61. לאסוף. סל חשוב של לאסוף, שתי נקודות שלו. שתיים ראשונות במחצית, 10 בסך הכל. מול למרסר. דניאל מול דלזל. רואה טוב מאוד את ברלו. מסירה טובה מאוד של דניאל. כן, ברלו הערב מחזיר הרבה חובות למכבי תל אביב. לאסוף. יפה, ארי לאסוף, עוד שתיים. מי שזוכר כמה היה לאסוף חיוני במכבי תל אביב, למרות שהוא לא בדיוק אתלט מהיר במיוחד, רואה עד כמה הוא טוב גם בהפועל תל אביב. עבירה שלישית לטאונס. 73-65. וילי סימס עד עכשיו עם 10 נקודות, לא, 11 נקודות. ראיתי כאן את משה ונקרץ מעביר איזה מסר, הפועל תל אביב עברו בלי פסק זמן לשמירה אזורית, 3 לפנים, 2 מאחור. טאונס זורק, וקולה ל-3 נקודות. והסל הזה סוגר את הפער ל-73-68, שאיננו כל כך משמעותי במשחק שכזה. 6 דקות ו-40 שניות מפתיחת המחצית, 73-68. דלזל ופרישמן לפנים, 3 הגבוהים מאחור. מכבי תל אביב משחקת בלי ג'אמצ'י. מבחוץ זהו קן ברלו. בלתי ניתן לעצירה הערב, 24 לברלו. 75-68, עוד 12 דקות ו-50 שניות. מכבי נשאר באישי. לאסוף מחטיא את הבב שלו, ברלו על כדור חוזר. אלקוביץ' עם הרבה סבלנות. נותנים לברלו לסיים. קליין מבקש לשחק לאט ושקול ומסמן תרגיל. לאסוף עושה עבירה. דורון ג'אמצ'י חוזר לשחק במקום ברקוביץ'. דורון ג'אמצ'י הוכנס למשחק כדי להכניס הרכב שקולע ממרחק, למרות שמיקי גם הוא קלע עם מרחק מצוין, כדי לנסות לפצח את ההגנה של הפועל, למרות שהפועל במצב פסיכולוגי לא קל, פעם ראשונה בסדרה הזאת היא ממש במרדף ארוך ובפיגור של עד 10 נקודות. הליהוט יפהפה של קן ברלו למסירה מצוינת של וילי סימס, 26 לברלו, והוא האיש של מכבי תל אביב מבחינת הנקודות. 8 דקות חלפו במחצית. פרישמן מבחוץ ל-3, קולע אותה. אבוס פרישמן, סל ראשון של המחצית, 9 נקודות עכשיו. 77-71, מגיע בפנים עם לבן מרסר. לאסוף פעם אחת, לאסוף פעם שנייה, לאסוף על הכדור החוזר. אימוס יחזור עוד מעט, והוא דלזל, הוציא החוצה לטאונס, וטאונס 3 נקודות. והמשחק שהוא פתוח, 77-74. מה חשבתם לעצמכם? 11 דקות ו-10 שניות בסיום המשחק. 3 נקודות למכבי תל אביב. דניאל. עבירה.
קונטל טאונס עבירה רביעית. יש עוד הרבה מאוד זמן, 11 דקות ו-8 שניות, אמוס יחזור. מוריד את טאונס. מוטי דניאל אל קו העונשין לזריקה אחת ועוד אחת. שוב אני רואה שברקוביץ' עומד לחזור לשחק. נכון, מיקי עומד לחזור למשחק, כנראה שוב כדי להעמיד את השלשה האחורית הטובה ביותר בקליעה ממרחק, סימס, ג'אמשי וברקוביץ', כאשר הפועל תל אביב לראשונה בסדרה הזאת עם שלושה גבוהים, מרסר, אמוס ולאסוף. אמנם מיקי ברקוביץ' החליף את דניאל. זו הדרה הרביעית גם לפרישמן. עד עכשיו אולי שחקני הפועל תל אביב לא נזהרו מספיק, אבל כאשר אנחנו רחוקים כל כך מן הסיום, למעלה מ-11 דקות, עם שני שחקנים עם 4 עבירות, אין ספק שתיווצר להפועל כאן בעיה. 26 לברלו, אחת ועוד אחת. כן, ברלו בערב קליעות נפלא, 27 כעת מתוך 78. זה מספר הנקודות שקלה מכבי תל אביב במשחק הראשון. ושמונה עם הכדור, 79-74. דלזל, מחטיא לשלוש, אמוס על כדור חוזר עכשיו. עבירה עליו, מצידו של קני ברלו. לא, עבירה של סימס. גם מכבי תל אביב עברו לאזורית, אנחנו רואים כאן את קרל אמוס שהשתחרר, קלט את הכדור החוזר, הצליח להטעות. ווילי סימס, זה פעולה נכונה, מנע ממנו זריקה, מאחר וקרל אמוס, הוא לא מקל העונשין המשובחים. אמרת, אמרת. לעומת זאת, לווילי סימס יש עכשיו שלוש עבירות, ויש עוד יותר מרבע. אמוס עם 8 נקודות. וזה יותר ממה שאמוס רגיל לקלוע. כל השבע הראשונות היו בפתיחת המשחק. הנה עכשיו 9 לאמוס, 76 להפועל. 10 דקות ו-40 לסיום. ברקוביץ', סימס, 79-73, נשאר בכדור של לבן מרסר לפרישמן. לסוף, דלזל, אמוס, מאבד את הכדור. השופטים נדמה לי היו לא לגמרי בטוחים. רוניק נתן את הכדור למכבי תל אביב. ועכשיו שני השופטים מבקשים את הכדור. ובכל זאת כדור של מכבי תל אביב. 10 דקות 12 לסיום. 79-76 לקבוצה הצהובה. דורון ג'אמצ'י בצד ימין עם שתי נקודות בלבד עד עכשיו. סימס בפנטיישן שלו. עבירה של אמוס. עבירה תוקף. סימס. עבירה רביעית. ואולי עכשיו העבירה הקודמת שלו היא משמעותית יותר. כן, למרות שעל מכבי תל אביב יש מחליפים, ארואסטי וליפין הם שני רכזים שעדיין לא דרכו היום על המגרש, אני רואה את ארואסטי מתחמם. יש כאן משחק מעניין מאוד, שתי קבוצות שומרות אזורית. מכבי תל אביב עם שלושה קלעים, אנחנו רואים את סימס כרגע בניסיון לחדירה, בלי שום ספק שאמוס, שחקן הגנה מעולה, תפס את המקום בזמן, לעומת הפועל עם שלושה גבוהים. כאן יהיה מאבק בין הפועל שתנסה להכניס את הכדור בפנים, לעומת מכבי תל אביב שתנסה לנצל את זה לקליעה מבחוץ. יש כאן יתרון מסוים להפועל ברגע שהרואסטי עלה לשחק, שהוא לא קלה חוץ מסיין, והמכבי כרגע נשארו רק עם שני קלעים וברלו ביום גדול. חשוב מאוד לצאת. שימו לב, מכבי תל אביב עם שלושת הישראלים שלה, הרואסטי, ברקוביץ' וג'אמצ'י. פרישמן ללבן מרסר.
נגיעה של נגי. ב-15 שניות להפועל תל אביב כדי לזרוק. טאס מבקש להיכנס, לא מקבל את ההזדמנות. פרישמן לשלוש, מחתי. כדור חוזר ג'אמצ'י. 9:32 לסיום. רקוביץ' מבקש את הכדור בצד ימין. אורסטי משתחרר לזריקה שלו ומחתיא, כדור חוזר אימוס. 79-76, לא ראינו סל מזה דקה וחצי בערך. כדור לדלזל, עשה דרך יפה דלזל. 78 להפועל תל אביב. דלזל עם 2 ראשונות במחצית הזו, הוא בסך הכל 21. 79-78 מכבי תל אביב. 8:45 נותרו, אנחנו מתקרבים לפינאלה. שוב הרועסטי חופשי, והפעם כן, 2 נקודות של מוטי. 81-78. לא יש רכה לעבירה של מוטי הרועסטי, הראשונה שלו. וניסיון החטיפה מלאסוף. השעון נעצר על 8:25. טאונס ייכנס עכשיו. גם מוטי דניאל. לאסוף יורד אל הספסל. אוי לאסוף עם 12 נקודות, קצת יותר מן הממוצע שלו. טאונס חוזר לשחק עם 4 עבירות. דרקוביץ' ירד, דניאל עלה. יש פה שיחה בין פרישמן לאורסטי על מגע פיזי קרוב מדי. עכשיו קרל אימוס בא להרגיע קצת את פרישמן. הנה בהילוך חוזר מסוים השחרור של פרישמן שהיה לו כך אלגנטי. דלזל פרישמן, אימוס, רואים את ההתקפה על אימוס, וזה לא סיום טוב להפועל תל אביב. ג'אמצ'י עכשיו, 8:05 לסיום המאבק. ג'אמצ'י מול האזורית לשלוש נקודות, וכאשר ג'אמצ'י מוציא את הכדור שלו באינסטינקט בלי לכוון הרבה, זה נכנס. 84-78, שוב מכבי תל אביב ביתרון נאה של 6. 7:40. אין עבירה. דניאל האיש החטף, הרועסטי אל הסל, לצעד וחצי וסל. טווינקרט מסמן פסק זמן, הוא מקבל אותו. מכבי תל אביב 86, הפועל 78. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו, כאשר אנחנו לא יכולים לשמוע את המאמנים, לספר לכם על מה שנשדר אליכם בשבת הקרובה. בשעה 5:05, שידור ישיר של גמר הגביע האנגלי בכדורגל, ומבלי, ליברפול פוגשת את ווימבלדון. שידור ישיר, המשחק מתחיל ב-5, אנחנו נפתח 5 קודם. ומשחק השבת, בשעה 20:00, בסדרת הגמר רגל בליגה הלאומית, מכבי נתניה נגד שמשון, הפועל תל אביב נגד הפועל כפר סבא, תקציר מן ה-NBA ועוד. וכמובן בהפסקת המשחק מלונדון נשדר את שערי רבע הגמר בגביע המדינה בכדורגל כאן בישראל. אז תהיה לכם שבת יפה מאוד שתתחיל ב-5:05 על רקע החטיפה הזו והסיום של הרועסטי. החטיפה הייתה מסתבר של ג'אמצ'י. טאונס לינטן טאונס, לא בערב טוב. 7:12 נותרו, 8 יתרון מכבי תל אביב. ברלו טוען לעבירה עליו, ירוב מקומר על הכדור. כמובן שלזווית האחורית הזו קשה לנו לדעת, אבל השופט נמצא שם בדיוק במקום.
גם תשעי ושלוש. כן, הפעולת העירייה של ג'אמצ'י מתחילה להתחמם. 8 נקודות עכשיו. סל שני רצוף, ל3 נקודות. מכבי תל אביב ב-11 נקודות יתרון. כזה גדול עוד לא היה לערב. עכשיו משחק הגנה הטוב של מכבי תל אביב. פרישמן במצב בלתי אפשרי. זהו משבר אצל הפועל תל אביב. פרישמן מתקן אותי. מוטי ארואסטי. מוטי ארואסטי. זה מה שאפשר ללמוד מהשחקן הזה. איזו הקרבה. תראו אותו רודף אחרי פרישמן. בא אליו מאחור, חוטף את הכדור, מאבד את שיווי המשקל. בגיל 34, מוטי ארואסטי נותן את כל מה שיש לו. ואנחנו אוהבים את זה. הזינוקים האלה לא נרשמים בטופס, אבל יש להם משמעות רבה ביותר לצורת המשחק. זה מכניס את הקבוצה למוטיבציה שממש גובלת בהיסטריה, ובדקות האלה צריך פחות מחשבה. הפועל משחקים קצת יותר מדי שקול, אין להם שום אפשרות להסתגלות. שחקן כמו זוטיקמן שכרגע מתכונן להחלפה אולי יכול להביא מהפך, אבל בלי משחק קבוצתי, כאשר אמו זורק יותר כדורים ממרסר לסל, אין לה פה שום שיקול. ראו את זה שמוציא לטאונס. איזה ערב לטאונס. לא מצליח לכוון את הכדורים שלו אל המסגרת, אל הטבעת. הפועל תל אביב בפיגור 78-89. דמצ'י מול דלזל. כן, ברלו מחתי. ומקי מחתי גם כן. הוא סוף דבר סל בכל זאת. קווין מגי 22 91-78. מכבי תל אביב בורחת בדיוק בזמן. 5 דקות 45 לסיום. לבן קרנץ לא יישאר זמן לתקן את זה. הנה בימו חוזר מה שקרה כאן. קווין מגי מנסה, הכדור פוגע ביד אחת בדרך, ועכשיו נכנס. 91-78. כאשר חיים זודיקמן קולע 5 נקודות במשחק, קשה להפועל תל אביב לנצח. כאשר לבן מרסר קולע רק 10, הוא 2 במחצית השנייה עד עכשיו, קשה להפועל תל אביב לנצח. זה נכון, אבל צריך לתת קרדיט להגנה של מכבי על העניין הזה. בדקה ה-32 היה 79-78. עכשיו על הלוח בדקה ה-35, למעלה משלוש דקות, עדיין הפועל על 78. נכון שמכבי הגיע ל-91, אבל ההגנה של מכבי לא נותנת להפועל להגיע לזריקה לסל. מלחוץ, לא תקמן ל-3. יש לו. ועכשיו 91-84. עוד 5.5 דקות, קצת פחות. עכשיו מכבי תל אביב משחק קצת יותר לאט. אוי לאסוף יחזור עוד מעט לשחק. ועבירה של מספר 5 דניאל בהתקפה. אמוס יורד, לאסוף חוזר. מכבי תל אביב, 4 עבירות סימס, 4 עבירות דניאל, 3 ג'אמצ'י, 3 ברקוביץ'. ולא פסק זמן. אוי לאסוף. משחק הגמר סל המכריע משודר במימון חברת אל על, מפעילת התוכנית לפני העונה לאירופה. טיסות, מלונות והשכרת רכב עד 25% פחות לטסים באל על לפני העונה. פרטים אצל סוכני הנסיעות. ואז הוא גומר את הסליף. אם מרסר מקבל את הכדור אחד על אחד, זה מחייב את שחקני החוץ של מכבי לסגת, ואז כמו שראינו קודם את חיים זוטיקמן שהגיע לאחר 3.5 דקות סוף סוף לזריקה חופשית ראשונה של הפועל. 5 דקות ו-17 שניות לסיום. לא הייתי אומר שהמשחק הזה עדיין גמור. הכדור של הפועל תל אביב. זוטיקמן מחטיא את הזריקה, כדור חוזר של לבן מרסר. פרישמן עושה טעות בקרב אחד על אחד מול מגיש שגדול עליו במספר וחצי. דניאל חופשי ולא זורק. מכבי תל אביב משחקת עכשיו בסבלנות. 4 דקות 45 נותרו, 10 נקודות יתרון.
ג'אמצ'י לשלוש, מכתילס לא תקמן על הכדור. עבירה של הרואסטי על זלוטיקמן. אני חושב שהרואסטי ידע שהוא הולך לעשות העבירה הזו. הנה גם לחיצת ידיים יפה. הוא ידע שאם הוא עובר אותו, אז זלוטיקמן יודע להיכנס דרך קו הבסיס ולגמור את ההתקפות האלה. 4:35 נותרו. אחת ועוד אחת לזלוטיקמן. 8 יש לו. חוזר ברלו. אבל הכל 22 נותרו למשחק. לסוף על ברלו. לסוף שומר טוב מאוד. ברלו זורק מעליו, עבירה של לסוף. עבירה מספר 3 ללסוף. וברלו ניגש אל הקו. אוי, מנסה לנטר קצת אחרי ברלו ונוגע לו ביד. 2 לברלו. עדיין על 28 ברלו. תשעים ושתיים, 82, 4:16. לסוף. דנזל בא להחליף. טאון מנסה להיכנס. חסם מכיר את הקווי מגיע. כמו שאמר מליניאק, כבועל תל אביב מנסה לשחק משחק אישי, וזה לא הולך. נכון, ושוב הקרדיט להגנה של מכבי. קווין מגיע הוא כידוע לא שחקן להגנה מצטיין של מכבי, אבל היום נעשה מאמץ גדול מאוד בהגנה, וארבע חסימות שאני זוכר, זה הרבה הרבה מעבר למה שהוא רגיל לתת. עכשיו ברלו מול לסוף. הסימה הטובה של לבן מרסר, 2-3, זהו פרישמן, שמניח טוב. 92-84, 3:20. עכשיו הפועל בשמירה אישית, והכדור של ברלו עם לסוף. ג'אמצ'י, כדור בוגדני, בדרך כלל ג'אמצ'י עושה מזה סל. 92-84, רוטיקמן מול ג'אמצ'י, עולה הסל חשוב ומכניס את הפועל תל אביב ל-86 נקודות, 2:45, וזה הרבה זמן. 92 למכבי, הרואסטי מנהל אותה. ווילי סימס על הספסל כדי לחזור, גם דלזל. הרואסטי נותן לברלו. עכשיו לעבר מגיע כדור חוץ. 13 שניות על שעון הזריקות, ושתי הקבוצות יחליפו. לא, בינתיים רק מכבי. ווילי סימס עולה במקום הרואסטי. מוטי הרואסטי מסיים עם 4 נקודות את הדרבי האחרון של השנה הזו. מוטי מקבל את לחיצות הידיים ואת החיבוקים. גם מחדור הוותיק, מיקי ברקוביץ'. ג'ונתן דלזל עולה לשחק במקום פרישמן. חברות וחברים, אנחנו נכנסים לדקות ההכרעה של המשחק. מה שיקרה עכשיו יהיה בלתי ניתן לתיקון. 2:29 והשעון רץ. 92-86, סימס לניטור, סימס לסר. שוב חילוף של קליין מוכיח את עצמו מיד בשנייה הראשונה. 94-86. רוטיקמן מול ג'אמצ'י. טאונס, עבירה של דניאל עליו. טאונס יהיה זכאי לאחת ואחת בגין העבירה הזו, וזו עבירה חמישית של מוטי דניאל. הוא מסיים את העונה עם 10 נקודות, כולן במחצית הראשונה, אף אחת בשנייה. אבל דניאל
ששיחק בחמישייה הפותחת, עשה עבודה מצוינת, גם בהגנה. בהחלט, יש שחקנים שהם שחקני חמישייה, יש שחקנים שהם מחליפים. מוטי דניאל שחקן עם יכולת הסתגלות מצוינת, והעובדה לעלות במעמד כזה לראשונה עונה למיטב זיכרוני בחמישייה, לתת משחק כזה, בהחלט צלש לבחור צעיר, שחקן שעובד קשה. המשחק הזה עדיין לא גמור, הפועל תל אביב חייבים להישאר במשחק קבוצתי שלהם אם הם רוצים להישאר במשחק. חיים שדוטיקמן רוצה לספר שוב למכבי את הסיפור מהמשחק שעבר, הם לא כל כך רוצים לשמוע. בינתיים 6 נקודות יתרון ושתי דקות מעכשיו. סימס מול דלזל. ויינקרנץ כאן בתחתית התמונה. רואה שגם הזמן מתחיל לאזול וצריך לקרות פה משהו בהפועל תל אביב. משהו רציני מאוד. דמצ'י נותן לברלו לכוון. כשאתה עוזר את ברלו הערב, אתה משלם מיד. 31, וכן ברלו. ואם כן ברלו יביא אליפות הערב למכבי תל אביב, אני חושב שיסלחו לו על כל המשחקים הפחות טובים שהוא נתן העונה. לא תקמן לשלוש נקודות, לא הולך, הדור חוזר של קווין נגי במשחק הגנה יוצא מן הכלל הערב. 96-88, דקה ו-15 נותרו, ומכבי תל אביב מתחילה להרגיש את זה, גם הקהל, זה מתקרב. דקה ו-6 שניות. השעון יצא על 57 שניות, עבירה של לבן מרסר, עבירה הרביעית שלו. דורון ג'אמצ'י פעילום החוזר הזה נעצר עם הכדור כאשר לבן מרסר עושה את העבירה שלו, והכדור יהיה מקו האמצע. העבירה הזאת הייתה מאוד משמעותית, מכיוון שלמכבי תל אביב נשארו באותה שנייה שלוש שניות בלבד על שעון הזריקות, ואנחנו מצויים כרגע 57 שניות לפני סיום המשחק. משמע, בעוד שלוש שניות, אם מכבי לא היו זורקים, הכדור היה עובר להפועל, או בכל מקרה היה כדור באוויר, אבל כרגע 30 שניות נוספות למכבי תל אביב. מתוך 57 בסך הכל, 96-88, אם מכבי תל אביב לא תעשה הרבה שטויות, המשחק הזה שלה, ואני לא מעריך שמכבי תל אביב במעמד הזה תעשה איזשהו דבר שטותי. עוד 50 מעכשיו. אתם שומעים כמונו את הקהל. דמצ'י, הכדור בפנים וגם עבירה. בכל משחק יש את המנצח שלו ואת המפסיד שלו. דורון ג'אמצ'י מנצח אולי במשחק הזה, לא משחק גדול של דורון ג'אמצ'י, אבל הכניסה הזו היא כניסה של אלוף. עכשיו עם 10 נקודות, 38 שניות נותרו, ודורון ג'אמצ'י יזרוק עוד אחת מן הקהל. 10 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 38 שניות לסיום. זהו כמובן יתרון שאי אפשר לדחוק. אם אתם אוהדי מכבי תל אביב שם בבית, אתם בוודאי שמחים עם הקהל כאן. אם אתם אוהדי הפועל, אתם יודעים שהשנה זה היה קרוב, אבל לא קרוב מספיק. 34 שניות לסיום, 99-88. חיים זוטיקמן, 30 נקודות במשחק השני באוסישקין, ואפס כוחו. עבירה של ברקוביץ'. מסביבנו, רובו על הרגליים, מתופף בקול גדול. 24 שניות לסיום. לא תקמן, האחת. עוד זריקה אחת. כאשר הפועל תל אביב מגיעה ל-90, וזה לא רע במשחק ההתקפה, אבל מכבי תל אביב הערב עם 99.
מול 91, עוד 24 שניות. לחץ של הפועל תל אביב, אבל ג'אמצ'י עובר. 15 שניות מעכשיו. מול טאונס. ג'אמצ'י רוצה להעביר את הזמן. יש לו עוד 8. עכשיו לברקוביץ'. 4, 3, 2, 1. ויש לנו אלופה חדשה. וזוהי מכבי תל אביב. מכבי תל אביב, אלופת ישראל בפעם ה-29. השנה ה-19 ברציפות. אלף קליין עשה את זה שוב. מוטי אורסטי מתכבד לעלות ראשון אל הרשת כדי לחתוך את הסל הראשון. עכשיו צריך לעלות את מוטי דניאל, והוא בחור כבד. מכבי תל אביב חששה מאוד מהמשחק הערב, אין ספק. הנה ווילי סימס עושה את זה במקצועיות. ווילי סימס שניצח במשחק הראשון כאן ביד אליהו במשחק גדול. עכשיו יעלה ויבוא איציק כהן, 2.4 מטרים, שצריך לאבד כמה קילוגרמים, גם מי שנמצא מתחתיו יודע את זה. מכבי תל אביב כאמור אליפות 19, הפועל תל אביב רצה אליפות לאחר שזכתה בפעם האחרונה בשנת 69. אריה מליניאק שיושב כאן לידי היה אחד מגיבורי אותו ניצחון עם 5 נקודות. הערב לא ראינו אף שחקן בהפועל תל אביב שיכול היה להביא לניצחון. מיקי ברקוביץ' הקפטן של האלופה מכבי תל אביב, וליד המאמן של מכבי תל אביב רלף קליין נמצא אורי לוי. אנחנו מנסים לארגן את הרעיון. כן, ראיתי אותך בהרבה אירועים, נדמה לי שהערב אתה נרגש יותר מכל אירוע שאני ראיתי לפחות. היה לנו שנה קשה מאוד, קבוצה חדשה, ואם הצלחנו לקחת את האליפות ולהגיע לגמר, אני חושב שזה הישג גדול לקבוצה שלנו. ובעיקר בשבילי, שרציתי לגמור את הקריירה במכבי עם האליפות, וכל הכבוד לשחקנים, ובהחלט אני מאוד מבסוט. בהזדמנות הזאת, אני באמת רוצה להתנצל מה שהיה. ובאמת לא חשבתי שזה יתפתח בצורה כזאת. בהזדמנות הזו נדמה לי שתוכל לומר גם מילה טובה על הקבוצה שעמדה מולכם בסדרה הפועל תל אביב. אני חושב שקבוצת הפועל תל אביב השנה הייתה קבוצה גדולה, שחקה כדורסל טוב, ובכל משחק היינו צריכים ללחם עד הסוף על מנת לנצח. רלף, אתה אישית עובר שנה של ups and downs, עליות וירידות. ראיתי אותך במצבים קשים מאוד השנה. זו הייתה שנה קשה, גם באליפות אירופה וגם בליגה, אבל הסוף טוב, הכל טוב. רל, תלך לחגוג עם השחקנים, תודה רבה. עכשיו אורסטי חותך את הסל השני. מוטי אורסטי בעונה כמחליף, שחקן שיודע שהוא קרוב לסיום הקריירה שלו, אבל עדיין נותן את כל מה שיש לו בכל משחק. הבחור הזה אוהב לנצח, כמו גם מיקי ברקוביץ' והשחקנים האחרים במכבי תל אביב. אריה מליניאק, עד אשר נתארגן אולי לעוד רעיון, כמה מילות סיכום. מכבי תל אביב עברה אליה, כמו שרלף אמר, מי כמו יודע איזה עונה קשה עברה. באמת היו כאן עליות וירידות. בסופו של דבר רלף הצליח להכין את הקבוצה עם ספסל. הספסל הזה ניצח לו היום את המשחק. הוא קיבל חזרה כל דבר שהוא השקיע בו, ובסופו של דבר כנראה הקבוצה הטובה ביותר היא האלופה. בעמדת הרעיונות שלנו נמצא ווילי סימס. אנחנו ננסה לעבור לשם. אורי. היי ווילי, it's all over now. Well, it was a tough fight. We didn't get through the European Championship, so we had another goal.
and that's to take the Israeli championship, because it was a hard way this year. We didn't start off really good, and we picked ourselves up, and everybody fought with their heart, and we got it. What about yourself? You had a great series. Well, they gave me the opportunity to start, and I took advantage of it. I wanted to stay on that court, so I try to play hard every day. And this is the outcome, I'm sure. What about next year, staying with Maccabi? Well, it's up to them. Up to them. That's right. Okay, Miki. No. Miki Berkovic, עוד אליפות אחת במכבי תל אביב. איך אתה מסכם את הסדרה? אני חושב שזו הייתה סדרה מעולה, עם הרבה הרבה כדורסל ופוטנציאל, ואני רוצה להוריד את הכובע בפני הפועל תל אביב. אני חושב שזו קבוצה מעולה, עם פוטנציאל של שחקנים, אבל מכבי תל אביב נשארה מספר אחת בארץ, אחת 19 שנה, ויש לנו את הכוח הנפשי, ואנחנו עומדים בפני לחצים פסיכולוגיים, ואני שמח שנפל בחלקנו לזכות פעם ה-19 ברצף באליפות המדינה, והרבה הרבה בזכות הקהל הנפלא הזה שלנו. תודה רבה. מיקי, חייבים לשאול אותך שאלה לגבי השנה הבאה. האם מותר להגיד משהו לגבי השנה הבאה? אתה ומכבי תל אביב. תאחל לי שנזכה גם הפעם ה-20 באליפות. יחד איתך? יחד איתי. בהצלחה, מיקי. תודה רבה. Well, let's say something about the series. Hey, this year has been a tough year. Some games we didn't have our act together, some games we didn't. But tonight, one of the keys to our game, we was going to run a little bit more because we knew Hapoel Tel Aviv was tired. We was a little tired too, but we knew we had a little bit better stamina. So we ran in the second half, and that was the game. What was it, the spirit that won the game? No, it was no spirit. I think we wanted the game more. We was at the second half, we stiffened up on the defense, we blocked a few shots, we got the rebounds and hit our shot, and that was the game. What would you say about Hapoel Tel Aviv? Hey, they're a good team, no doubt about it. They're a good team, but we were number one, we were better. Okay, Kevin, thank you very much. Hey, Kenny. Kenny. How you doing? How are you doing? Hey, I'm great right now. 31 points in the most important game. It felt good, you know, my rhythm was there. I could see the basket, I was hitting my shots, it felt good, and, you know, things went my way. What would you say about the atmosphere, the spirit here in the hall tonight? And it was great, you know, we've had a lot of ups and downs this year, but the crowd still came out to support us, and we have to give a big hand to them because, you know, they really helped us when times were tough. Is it the time to speak with you about next year? Are you staying with us? I'm not sure, you know, I'm going to talk to Maccabi real serious about it, you know. If things work out that way, I'll be back. Okay, Kenny, thank All you right. very much. Okay. See you. ערב טוב לך, שמעון מזרחי, עוד אליפות אחת למכבי תל אביב. איך אתה מסכם את הסדרה? זה כאילו שזה דבר קל, זה 19 שנים ברציפות, אליפות 29. אני חושב שהפעם הייתה אליפות לא קלה. העובדה היא שהגענו לפלייאוף עם 3 הפסדים בלבד, והקבוצות אחרינו עם 6 הפסדים. היו כאלה שחשבו שאולי מספיק שמכבי לוקחת אליפויות. הוכחנו לכולם מי הטובה ביותר. הגענו לגמר גביע אירופה, אני מאחל למכבי הרבה הרבה אליפויות, להמשיך לייצג את ישראל בזירה הבינלאומית בכבוד כמו עד היום, ולקהל האוהדים הנפלא הזה הרבה הרבה תודות. שמעון, אתה מוכן להגיד גם מילה טובה על היריבה בסדרה? אני לחצתי את ידיו של היושב ראש של הפועל תל אביב, את ידיו של המאמן, אני חושב שהם נתנו לנו פייט טוב מאוד, אבל בשלושה משחקים אין אפשרות להיות בספק, ניצחנו שניים מהשלושה, גמרנו כפי שאמרתי קודם את העונה, הפועל תל אביב השתפרה לאין ארוך, אבל אנחנו אלופים ואני מקווה שככה ימשיך להיות. יש לו מחשבות ראשונות לגבי השנה הבאה? מחשבות הראשונות לגבי העונה הבאה יתחילו לא מלפני עוד שלושה שבועות. אני בכלל חושב שהיה לנו צוות שחקנים נהדר, צוות מאמנים טוב מאוד, כמובן הנהלה מאוד מסורה, ובזכות כל אלה הגענו לאן שהגענו. עדיין לא מדברים על המאמן המחליף לרלף, אין עדיין שם שאפשר להגיד הערב? אני בהחלט לא יכול לומר, כיוון שכל מה שאני אומר הוא לא יהיה מדויק, כיוון שלא התחלנו לחשוב על מאמן במקום רלף. רלף זה שחקן עבר במכבי תל אביב, כל שנים שלו היה במדי מכבי תל אביב, גם במאמן. הניסיון שלו וניהול המשחק שלו, אני חושב שהם המצוינים והטובים באירופה. אין לו הרבה אנשים שיכולים להיכנס בנעליו. יש מאמנים אחרים בארץ טובים מאוד, אבל עוד לא הגענו לשלב שאנחנו נחשוב על זה. אני רוצה לומר
שהיו כאלה שחשבו שקני ברלו לא שחקן חיזוק מספיק טוב. אני חושב שהערב הוא הוכיח לכולם כמה הוא טוב. אותו דבר קווין מגי, ואני שמח בשביל מוטי ארואסטי ומיקי ברקוביץ' שיש להם אליפות ה-19 ברציפות, וכמובן בשביל כל שחקני הקבוצה האחרים. תודה רבה. תודה לכם. ובכן, בשלב הזה אני חושב שנוכל לשמוע עוד מילה אחת מהמאמן שהפסיד במשחק הערב, וזהו מוישה לבנקרנץ. אחר כך נגיד לכם לילה טוב. אורי לוי. משה, דיברנו עם הרבה מנצחים, בוא נדבר עם המאמן המפסיד. לצערי. לצערך, ואתה נראה לי די רגוע יחסית לסדרה ארוכה כל כך, וקשה כל כך. ראשית, הסדרה הארוכה והקשה, כמו שאתה אמרת, היא מרגיעה, בסופו של דבר. אבל כרגע המשחק נגמר, הסדרה נגמרה, גם אם אני אקפוץ וייצא מאורי ומגדרי, כרגע אי אפשר להחזיר את המשחק אחורנית. סך הכל, כמו שהצגת את זה, זה בהחלט לא נעים להפסיד. אבל במשחק הזה מישהו היה צריך להפסיד, לצערי, זאת הייתה הפועל תל אביב. הייתה הפועל תל אביב השנה עם הרכב שחקנים יוצא מן הכלל, התנועה הכדורסל יוצא מן הכלל, אבל מה היה חסר? מה זה העוד משהו הזה שהיה חסר כדי להביא את האליפות בסופו של דבר? אני בעצמי לא יודע בדיוק מה זה העוד משהו, יש הרבה אלמנטים שקובעים משחק וקובעים את האליפות. אני חושב שבהחלט הרכב של הפועל תל אביב הוא הרכב טוב. אני חושב שבסך הכל הפועל תל אביב השנה הציגה משחקים טובים, הגיעה לגמר הפלייאוף בזכות. סבלנו קצת מעייפות, אבל אני לא חושב שזה המומנט שגרם לנו להפסיד היום. יכול להיות שעם קצת יותר ריכוז היום, ועם קצת אחוזי כליה יותר טובים, הרי שהמשחק יכל להיגמר לכאן או לכאן, כמו שנגמרו שני המשחקים הקודמים. אבל מכבי תל אביב הייתה טובה יותר, ובהחלט ניצחה בזכות. נותר בקיצור לשאול אותך שאלה אחת לגבי השנה הבאה, מה מתוכנן לך, לאן אתה הולך? אני יכול להגיד לך שאחרי הרעיון אני הולך הביתה. לאחר מכן, אני לא יודע, אנחנו נעשה ניתוח, נציג את המסקנות, ולאחר מכן נחכה. רק לפני שתי דקות סיימנו את המשחק. תודה רבה, תלך לנו את משה. ובכן, תם משחק הדרבי השלישי ותם העונת הכדורסל, 99-91 למכבי תל אביב, האלופה. אני רוצה להזכיר לכם שוב, ביום שבת, שידור ישיר של משחק הגמר על הגביע האנגלי בכדורגל בין ומבלי בוומבלי, בין ליברפול לווימבלדון. כאן מסתיים השידור הישיר שלנו. אני רוצה להודות לצוות שידורי החוץ, לפרשן אריה